ירוק מסביב לעולם. איתי מרקסון, מה העניינים? בסדר, מיכל, מה שלומך? מה שלומך, אמיר דדון? פיצוץ. פיצוץ זה טוב. איך כל פעם שאתה בא לפה אני מסדרת לך גם אורח מגניב? בכל פעם זה מגניב יותר ויותר, זה מטורף לגמרי. אנחנו עולים, אנחנו עולים ברמות שלנו. הכבוד כולו שלי. בוודאי שהוא נהנה בהפסקה שלו, בהפסקת הפרסומות, כי הוא הנעים את זמננו בנגינה כאן באולפן. שתדעו שמה שפספסתם. אז איתי מרקסון הוא מביא לנו ידיעות ירוקות מסביב לעולם כל שבוע, רק שתדע ככה לקראת מה אתה הולך. ומה אתה מביא לנו היום? אנחנו פותחים בחידה. מה הקשר בין יוקו אונו, שון לנון, השחקנית סוזן סרנדון וליב טיילור? בהצלחה עם זה. הצלחתי למצוא רק את יוקו ושון. כן, וגם זה קשר בעייתי. לכולם יש הרבה מאוד כסף, כי הם מפורסמים, והם מפורסמים. יפה, הנה קשר אחד, אבל זו לא התחלה של כל כך. ובטח עושים עם זה משהו למען הסביבה. בהחלט, אכן מדובר פה בסיפור סביבתי לחלוטין. ארבעת האלה שמנינו ועוד הרמה של סלבריטאים ולהקת הסטרוקס ועוד כל מיני חבר'ה התאחדו ביחד כחלק מקמפיין שקוראים לו Artists Against Fracking. ולשרו ביחד את השיר Don't Frack My Mother, כדי לעשות קצת סדר בעניינים לפני שנשמע את היצירה המופלאה שהם הוציאו מזה. Fracking, דיברנו על זה בשנה שעברה, זה מינוח רווח להידרוליק פרקצ'רינג באנגלית, שהוא קידוח להפקת גז באמצעות לחץ על שכבות אבן עמוקות באדמה. מדובר בטכנולוגיה מאוד שנויה במחלוקת מבחינה סביבתית, כמו בדומה, אבל זה לא אותו דבר כמו פצלי השמן שאנחנו מכירים בסיפור שלנו כאן. בדומה, לא ממש אותו דבר. התוצרים של הפעולה הזו יכולים לפלוט חומרים מאוד מסרטנים לסביבה, לקרקע וגם לאוויר, ולזהם מקורות מים. הסוכנות להגנת הסביבה בממשלת ארצות הברית, ה-EPA, קובעת רשמית שנמצא של הקידוח מסוג זה, יש השלכות של פליטת מזהמים לאוויר, בהם גז מתן, שזה גז חממה מוכר, תרכובות אורגניות ומזהמים מסוכנים אחרים, והמחקר הזה עדיין מתנהל בימים אלה. התוצאות שלו צפויות מתישהו אי שם ב-2014. אנחנו יכולים לקוות שהם באמת תגענה. בזמן שהם עובדים על התוצאות של המחקר, אנחנו נקשיב לשיר. Now gather round, people, listen to my song. אוי ובוי, קצת פולק, מה? There ain't no place left on this earth to discover. So please don't frack my mother. Don't frack me. מה ההגיג? הרבה זמן לא. הרבה זמן שלא שמעתי רצף של משפטים ש... איבדתי אותך כל כך מהר, כל כך הרבה מילים, ואני אומר עצמי, טוב, אז זה מה שאני. אבל זה היה נשמע מקסים ומאוד מעניין. זה עדיין נשמע מקסים. מי שצועקת, אגב, Don't Frack Me, Don't Frack Me, זו יוקו אונו. אז בשיר הזה שבו הפאנץ' הוא אל תקדח באימא שלי, אם אנחנו מתרגמים את זה בתרגום מאוד קליל, בגלל הדמיון של פראקינג והמילת האף באנגלית, אז... הם קוראים בעצם למדינאים שלא לקדם קידוח מעין זה במדינת ניו יורק. הסיבה שזה קורה עכשיו, וזה יצא לאוויר היום, למרות שבעבר כבר הם הופיעו עם השיר הזה, עידו כהן סיפר לי. גם עידו כהן הופיע עם השיר הזה בעבר. גם עידו כהן הופיע עם השיר הזה ושר אותו בעצמו ומשתתף בקמפיין. אז זה בגלל שמושל מדינת ניו יורק, אנדרו קואמו קוראים לו, שוקל בימים אלה לאפשר קידוחים כאלה במדינה, כן או לא. הנושא הזה באוויר, אנחנו נעקוב ונספר לכם בהמשך כמובן מה יצא עם זה ועם השיר הזה כמובן. סיפור אחרון וקצרצר לסיום, עדכון חם, חם חם, מהגינה של מישל אובמה בבית הלבן. שלום למישל אובמה, מגדלת לבדה את הירקות האורגניים שהיא מאכילה בהם את סשה ומליה. תיקון קטן, לא מדובר בירקות אורגניים פרופר, אבל הגינה מנוהלת בצורה אקולוגית. כלומר, החומרים שמשקיעים בה, הריסוס שמבוצע בה, אין בה ריסוס בעצם, זה בעלי חיים שמביאים להדברה אקולוגית של מזיקים. בא הכלב ושתיל על הירקות באיזה ריסוס? הם משתמשים בחיפושיות. אז נספר לכם שבראיון שהעניק לרשת CBS שף הבית הלבן סאם קאס, הוא סיפר שבקרוב מאוד תגיע הגינה לתפוקה מצטברת של 4,000 פאונד, שזה כ-1,800 קילו, יותר מטונה וחצי, בחמש שנים של גינה בעצם. וזה נתון מדהים, לא בגלל שזה הבית הלבן, אלא בהתחשב בעובדה שמדובר בגינה ששטחה 140 מטר רבוע בלבד. איך זה שהיא לא עושה מזה עסק? תשמעי, היא עושה מזה עסק, זה יופי של PR לבית הלבן. זה בטוח. והיא נזרעה בהשקעה ראשונית של $200 בלבד. הגינה
הזו. 1,800 קילו של מזון וירקות וכיוצא באלה שכולם זורמים למטבח הבית הלבן להאכיל את האורחים ואת העובדים, שזה יפה, מהלך מאוד מבורך. בהחלט. ונספר שבגינה הזו מתנדבים תלמידים בבתי הספר באזור וושינגטון, שמגדלים במשקעים חסה, ברוקולי, בצל, גזר, תפוחי אדמה, טרד, מה שאתם רוצים יש שם. ובמסגרת פינתנו דברים שחייבים להגיד, אני חושב שאם אתם זוכרים שבידיעות אחרונות פורסם לאחרונה על תקציב העתק שמקדיש משרד ראש הממשלה לגלידה, זכור כן, לכם הסיפור הזה? כן. תקציב שנתניהו בעצמו אמר שהוא אחרי הפרסום הזה, הוא אמר שהתקציב הזה איננו מקובל עליו, הוא יפעל לבטל אותו, ראוי לספר את זה. אז גינה אקולוגית בבית ראש הממשלה בירושלים במקום תקציב לגלידה, אנחנו לוקחים את זה בהליך. הוא יכול לגדל פיסטוק ולעשות לבד, כי הבנתי שהוא אוהב גלידה פיסטוק. זה נכון, כך לפי הפרסום. גם אני מאוד אוהבת גלידה פיסטוק. האמת היא? גם אני. איתי מרקסון, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.